כן? שלום. שלום. פה זה הזיכויים והחזרות? כן. מה... אז... מה הבעיה? זה אור. היי אור. שלום, איזה מתוק. חייפן. כן. אני רוצה להזדקות. להזדקות, אוקיי. להזדקות עליו. שם מלא, אור מה? אור... פי טטרו. תאריך לידה? 19 לשביעי. שנה? 17. אוקיי, הוא בן 7 חודשים. כן. מה הבעיה? הוא לא זוכר קדימה. הוא זוכר אחורה? הוא זוכר אחורה. הוא מסתובב על ציר? כן. כן, אני רואה. זוכר אחורה אמרנו, זוכר מסתובב על ציר, ממלמל, מפטפט. מברבר. מברבר, וואו. יודע להגיד כמה מילים? כן, אני יודע להגיד אופה היי. אופה היי, אוקיי. ומחזיק בקבוק לבד? מחזיק, אוכל לבד. אוכל לבד, יפה. אבל לא זוכר קדימה. לא זוכר קדימה. הבנתי. תשמע, אני אגיד לך מה הבעיה. אני אגיד לך מה הבעיה, הילד הוא מצפן, הוא לא זז קדימה. כמו מחוגה. זה חלק מההתפתחות. קדימה. זה לא משהו הבטח לי, הוא בין 7 חודשים, חיכיתי מספיק. אוקיי, אני אגיד לך מה, בדרך כלל הם מקבלים החזרות עד גיל 3 חודשים כשהם עוד קטנים. מגיל מסוים יש לו בעיה, אבל הוא נראה לי די קטן, חכה אני אמדוד אותו. אוקיי, אני אגיד לך, בגלל שהוא קטן, אז אנחנו נעשה לחרוג פה מהנהלים, וחד פעמי אני אסכים לקבל אותו בחזרה. תודה, תודה רבה, אני מעריך את ה... אוקיי, אז... אתם להיפרד? זהו? רק תיקח אותו, ובואו לפה. לא, אוקיי? כן. אני יכול לשמוע אותו. מדהים, תודה. כן. תודה.